שלום לכולם, אנחנו נדבר היום על הבחירות, אבל מזווית מאוד מאוד פנימית, רוחנית, שמחייבת את כולנו קצת להמריא. זאת אומרת, לצאת מדפוסי החשיבה המקובלים, לצאת מדפוסי החשיבה הנראים. זאת אומרת, יש... כדי שנבין את התהליך הזה, מה שרוצים לדבר, צריכים לראות דברים לא בעיני בשר, אלא בעיני החוכמה. אז צריכים להתכוונן לרגע, להתבונן בפרספקטיבה אחרת, במבט אחר, תצטרכו לצורך השיעור הזה להפעיל את העיניים הרוחניות שלכם, לא את העיניים הפיזיות. בסדר? הקדמה לשיעור, הקדמה מבהילה לשיעור. ואני רוצה לדבר איתכם על תופעה שמלווה כל מערכת בחירות, וכמובן את הבחירות עצמן. שהיא מאוד, מאוד פלאית. וכדי שנבין אותה, אז ניתן דוגמה רגע אחת מדבר שכולנו מכירים אותו, כן? עושים לאדם בדיקת דם, נכון? ועושים ספירת כדוריות לבנות, אדומות, כל הסט. איך עושים? דוקרים את האצבע, או לא יודע איפה, מוצאים טיפת דם, ושולחים אותו למעבדה. במעבדה בודקים, ומגלים שיש כך וכך וכך, ועושים איזושהי דיאגנוזה, ו... בתוך זה גוזרים איזשהו תהליך טיפולי, כן? מה עושים אחר כך אותה טיפת דם שעשו את הבדיקה עליה? הולכים אותה לפח, נכון? הטיפול הוא לא כלפי אותה טיפת דם שבדקו. הטיפול הוא כלפי אותם טיפות דם שנשארו בתוך הגוף, נכון? את הנחת העבודה היסודית שהטיפת דם הזאת שהוצאנו מהגוף, היא בדיוק באותה הרכב ובאותו תבנית, כמו כל טיפות הדם האחרות שישרו בגוף. למה? כי זה גוף אחד, נכון? לא אמרתי חידוש גדול. אבל, אבל, אבל זה חיוני כדי להבין את ההמשך. עד כאן בסדר? הסכמנו? אם עכשיו... אם עכשיו ניקח מישהו פה ברחוב, נשאל אותו, חביבי, למי אתה הולך להצביע? הוא אומר, אני הולך להצביע מרץ. זה אומר שכל תושבי צפת מצביעים מרץ? כן או לא? למה לא? למה זה לא כמו טיפת דם? למה טיפת דם אתה אומר, אם בטיפת דם הזאת... בדקנו וכך היה, אז כל טיפות הדם האחרות הם אותו דבר. ואילו פה אתה אומר, בדקתי באדם אחד, מצביע מרץ, הוא אומר, הוא אחד מצביע מרץ בצפת, יש אחד בצפת מרץ. אין אחרים. זה לא נכון. למה לא נכון? כי אתה אומר, זה לא גוף אחד. עד כאן בסדר? בסדר? לא בסדר. למה לא בסדר? כי אם הכלל הזה נכון, מה שאמרתי, יש קושיה אדירה עליו. כל סקרי דעת הקהל, איך הם עובדים? ישבתי פעם עם אילן צמח, הסביר לי איך זה עובד. כן? איך זה עובד סקרי דעת קהל? סקרי דעת קהל בא ואומר, אני לוקח 512 בני אדם. זה נקרא סקר בסיסי. 512 בני אדם, זה כמו טיפת דם בערך, נכון? בגוף של בן אדם. סקר עומק, זה 1,500 אנשים מתוך 8 מיליון. כן? כמה? 1,500 מתוך 8 מיליון? אתם כולנו מבינים שזה אפילו לא אחוז, זה אפילו לא אלפית. אפילו לא אלפית. ואתה דוגם אותם, ואתה יודע, ברמה גבוהה מאוד של סבירות, מה הציבור חושב.
איך זה יכול להיות? זה כמו... זה כמו טיפת דם? השאלה היא מאוד טכנית ופשוטה ומאוד פוליטית, אבל התובנה הנגזרת ממנה היא מאוד עמוקה. השאלה ברורה? יש פה שאלה קשה, נכון? כאילו, עם ישראל, אז כאילו, כל אחד בגופים שונים, אבל כאילו, נשמה אחת. מה ששמענו פה עכשיו, שיש מאפיינים לציבור כמו גוף אדם. איך זה יכול להיות? יש איזה משהו... יש איזה משהו שהופך אותנו ל... יש אחד, לב אחד? שזה... שאם אתה עושה סקר בחירות, וזה עובד סקר, אתה עושה סקר בחירות, אם זה לא מוטה כמובן, יש סקרים מוטים. מה זה סקרים מוטים? אז סקר אומר לך מה אתה רוצה, ואני תשלם, תקבל. סתם, אז זה פרסומת, אני אומר, סקרים אמיתיים, סקרים אמיתיים, הם מתייחסים אל האוכלוסייה כאל גוף חי, כגוף אדם, ממש כמו המבט, הפרספקטיבה שהייתה על עם ישראל במעמד הר סיני, נכון? כאיש אחד בלב אחד. מה איש אחד? אחד מתהליכי ההתגבשות של עם ישראל להיותו עם, להיותו מעמד הר סיני, שהעם כולו הגיע לאיזושהי תובנה רוחנית של נעשה ונשמע, שזה סוג של תובנת עם, כן? שכל פרט בעם היית בודק אותו, זה כמו בדיקת העם כזאת. אבל יש משהו בעם שהוא כמו בדיקת דם, וכדי להבין אותו זה המון... זה מחייב הסתכלות של... אחרת על העם. זה אגב קשור מאוד להלכה שאומרת כל ישראל ערבים זה בזה. נכון? מה זה ערבים זה בזה? כשאתה אומר אנחנו במסעת מרקם אחד. איך תהפוך בסוף זה מרקם אחד? ומתי עם ישראל נהיה ערב זה בזה? מתי הם נכנסו לממד של ערבות? ההלכה אומרת שמשעה שנכנסו לארץ, אז הם נכנסו לממד של ערבות. מה פירוש נכנסו לארץ, נכנסו לממד של ערבות? מה פירוש ממד של ערבות? ערבות אומרת, אני שומר שבת... לפי כל ההידורים והחומרות, הוא לא שומר שבת. כשאני אגיע אחרי 120 השמיים, יאמרו לו, חביבי, אתה, יש לך גם, אתה משלם, אתה משלם, אתה ערב על החטאים שלו. למה אני ערב על החטאים שלו? מה אני אשם על מה שהוא עשה? למה אני צריך לשלם על משהו, על הטעות שלו? אבל זה כמו השאלה, למה אם האצבע ברגל נפצעה ויש שם דלקת, אז כל הגוף מקבל חום. הוא אומר הגוף, רגע, מה אני אשם מה שקרה ברגל? הרגל לא נזרה, הרגל תשלם. כל אחד צוחק על הבדיחה, למה? אתה אומר, מה זה הרגל לא נזרה, הרגל תשלם? הרגל שלך יהיה הגוף, אתה והרגל זה דבר אחד, נכון? התובנה הזאת היא תובנה בסיסית, נכון? כמו שתבין את זה ברגל, תבין את זה גם כן בחילול שבת. אתה ועוזי מרקם אחד. זה תובנה הכרחית. זה תובנה בסיסית בבחירות. האם קיבלנו? הסכמנו? אנחנו מבינים את זה? זה לא פשוט.
זה דבר, זה מאוד לא פשוט. קודם כל זה ככה עובד. אנחנו רואים שזה ככה עובד? רואים או לא רואים? בפועל זה עובד, לא? אה? הרבה פעמים אנשים יהודים אחרים עושים דברים, אני לא מרגישה את זה. אני יודע שאנחנו לא מרגישים את זה תמיד. אני אומר, אבל קודם כל בבחירות, זה עובד? בבחירות זה עובד. בבחירות אנחנו יכולים לראות את זה בחוש, איך זה מתנהל ככה. זה לא רק יכול לראות בחוש, אנחנו גם לוקחים את זה לוקחים את זה כמובן מאליו. אפילו אנחנו לא דנים בעומק איך זה עובד. אבל זה דבר פלא. זאת אומרת, מה זה דבר פלא? כשאתה עושים הרי מדגם של הבחירות ביום הבחירות, אז הם סוקרים, נגיד, 1,000 או 2,000 או 3,000, שזה ככה מספר C כזה. זאת אומרת, אם אני רואה תנועה ב3,000 האלה, של יותר תזוזה לליכוד, ועלייה של הבית היהודי, וירידה של מרץ, אז זה משקף מה שקורה ב8 מיליון אנשים. אה? איך? אבל זה מה שקורה. קודם כל, זה מה שקורה? נכון? זאת אומרת, יש חושים בכל אחד מאיתנו שמחוברים לכל נשמת האומה. זה פשוט מה שאמרתי עכשיו? אה? זה פשוט לגמרי. יש חושים שמחברים אותנו. כולנו זזים יחד. אתה חושב שאתה מושפע? אתה מושפע כחלק מההשפעה הכללית. העם זז ואתה זזת יחד איתו. אתה אומר, זה החלטה שלך? נדמה לך, זה החלטה שלך. זה החלטה של עם. נשמע אותו מה החליטה, וגם אתה זזת יחד איתה. האם ברור? אז יש מה תאומה, גם עליה ערבים. הם בדרך כלל לא באים להצביע לבחירות. וגם לא סופרים אותם בקואליציה ולא באופוזיציה. הם סתם קוס כזה. כאילו לא רלוונטיים. אין להם, מבחינת ההשפעה הציבורית, אין להם השפעה. הם לא משפיעים, לא מקבלים אותם כהחלטה. כי נכון, הם חיים פה ויש להם איזשהו סוג של זכויות כאזרחים. גם שהם מאוד מתאמצים להוציא את עצמם מכלל הציבור, והם קוראים לעצמם, אנחנו לא חלק מהמדינה הזאת, אנחנו חלק מהמדינה הפלסטינאית, זה מה שהם אומרים, כן? והם אלה הם נהיים פחות ופחות רלוונטיים, גם לא נאמנים, חלקם לכל הפחות, כמו שהיה בסיפור של עזמי בשארה, הם לא מרגשים מחויבים לחוקים, אז הם סוג של יציאה, הוציאו את עצמם מן הכלל. בואו נדון בהם עכשיו, כי הם לא הנושא. זאת אומרת, גם שם אבל אותו דבר, גם שם את יכולה לראות שעשו כעת סקרים ומסתבר שאין להם חשק לבוא להצביע. המציאות היא שבמגזר הערבי אחוזי ההצבעה הם מאוד נמוכים. ואני ממש לא רוצה להיכנס לזה, אבל גם שם אתה, כשאתה עושה בדיקה בחלק מהמגזר, אתה רואה שבחלק מהמגזר אחוזי ההצבעה הם נמוכים, אז זה משקף מה שקורה בכל המגזר. אבל זה נכון לומר שאם תעשי בדיקת מדגם בנצרת, זה לא ישקף את מה שקורה בתל אביב ובצפת, כי זה סוג של, אם ניקחת בזה את הדוגמה של בדיקות זה, בדיקות דם, אז זה סוג של גופים שונים. זה לא משקף. אם תעשי בדיקת שיקוף בתל אביב, אז תוכלי להבין מה יקרה בירושלים. במידת מה, כן? לא במידה... המדגם שעושים הוא לא, בדרך כלל לא מדגם מקרי, הוא מדגם משקף. דיינו, יש בו כך וכך אחוזי קיבוצים, כך וכך אחוזים דתיים לאומיים, כך וכך אחוזים חרדים, כך וכך אחוזים זה, וככה בסוף בונים את המדגם. אבל בסוף המדגם הוא משקף את הציבור. ותנועות שקורות בציבור משפיעות עלינו. כשאתם מחליטות להצביע משהו,
אתם חושבים את ההחלטה שלכם, הרינו להודיע לכם, זה החלטת האומה. הבנתם את זה? מה? זה נכון לכל סקר שהוא, בכל נושא שהוא, לא רק לישראל. נכון, נכון, נכון. זה נכון לכל סקר שהוא, בכל עם שהוא, בנושא העדפת משחת שיניים. בסדר? שזה דבר שולי, אבל יש תנועות של, של הוויה, של ציבור. ציבור, זה ציבור, זה הוויה. זה מחייב אותנו, זה לראות, לראות את הציבור כנשמה, זה עיניים אחרות. כי בעיני בשר אתה רואה גופים נפרדים. אבל בעיני המציאות זה לא גופים נפרדים, בעיני המציאות זה הוויה אחת. אגב, את ההוויה האחת הזאת, אנחנו לא רואים ביום-יום. אנחנו רואים אותו לפעמים במלחמה. במלחמה מרגישים את ההוויה האחת הזאת. הנשמה הכללית הזאת מתגלה. כי במלחמה פתאום אתה רואה, כולם אוהבים את כולם, כולם עוצרים טרמפים לכולם, וכולם תורמים לכולם, ומתגייסים לכולם, ואתה רואה את זה. אני זוכר שהייתי... נקודת האמת, נכון? אני זוכר שהסתובבנו בצוק איתן, אצל כל יחידות הצבא, הפזורות על... על קו רצועת עזה, אז באיזשהו שלב בדרך היה שם שוטרים צבאיים שעצרו אותנו. אני אומר להם, כאילו, מה קרה? באנו, טוב, תעברו. אבל מה? אמרו לו, תקשיבו, אנחנו מוצפים באזרחים שבאים עם שוקולד ו... קיצור, הגענו, כל יחידה שהגענו, כן? היה במרכז היחידה. איזה... עיגול של, אני יודע, 10 מטר, מלא ארגזים של תחתונים וגופיות ושוקולד ופסק זמן ו... וכל הממתקים האפשריים, ו... מלא, מלא, מלא. עכשיו, החיילים לא היו יכולים לאכול את כל זה, מרוב שהיה, כן? היו כאלה באים, פורסים זה, פורסים מנגלים, עושים לכולם סטייקים, לכולם, לכל החבר סטייקים. איפה זה מגיע? זה מגיע ברגעים האלה נשמת האומה צפה. אני זוכר שראינו את החיילים שנכנסים לעזה. אני זוכר, זה פשוט, אתה רואה אותם, אתה רואה את נשמת האומה. אתה רואה אותה פשוט בחוש, רואה אותה בחוש. היינו שבת בישיבת שדרות, שבאותה שבת היו בישיבה גם גדוד גפן של בד אחד שהיו בלחימה בעזה ויצאו למה שנקרא להתרעננות, אז חיפשו איזה מקום שאפשר לרענן אותם, שהוא גם בטוח וגם יש שם, הלכו לישיבת ההסדר שם בשדרות, שיש שם מדשאות אמרו, אתם תהיו שם שבת, חבר'ה חילונים כולם, כן? לא כולם, חצי ינוע, כן? בד אחד, בעד אחד, כולם יודעים מה זה. ובאותה שבת הגיעה קבוצה של 80 רבנים, רבני קהילות מארצות הברית, שבאו להזדהות עם זה בדרום, אמרו איפה תערכו אותם, וישיבת ההסדר בסדרות. קשר לי הרב פדל, אומר לי, SOS, תבוא. אני אומר לו, מה קרה? היה יום 50 או 60, לא זוכר. תבוא השבת, אני צריך אותך לחוף בסדרות. מה קרה? כך וכך. אני בא. נחתנו שם ביום שישי, היינו שבת עם 3 הקבוצות האלה ביחד. הרגשנו הבדל? בכלל לא. ביום יום, לא יודע איך אלה מסתדרים עם אלה. אבל בשבת אכלנו יחד, שרנו יחד, התפללנו יחד, הסתובבנו יחד, אף אחד לא הרגיש איזשהו צד של, אפילו של, כי... אותה נשמה יחידה מופיעה, אז היא מופיעה בשעת מלחמה, היא מופיעה בהקשר המאחד שלה. האמת היא לא רק בשעת מלחמה, היא מופיעה בכל החיים. בייבי בנה את זה. מי בנה את הכביש הזה?
אני בניתי את זה. השם. השם, נכון. אבל זה, אבל זה... אומה בונה דברים כאלה. אומה בונה. אומה. יש דבר שנקרא אומה. לא רואים אותו, אתה לא יכול לצייר אותו. יש לו אולי דגל. אבל אומה בונה. אומה מחליטה. אומה מבצעת. כן? זה, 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 זה... אני, כל השיעור הזה רק... אני עושה אותו בשביל שתפתחו את עיני השכל ותראו את האומה מול העיניים. זה צריך לראות אותה. כשתראו, תוכלו להחליף את מין הצמח אם תרצו. אבל זה הכישרון שלה. היא רואה אומה. היא מול העיניים שלה רואה אומה, והיא עובדת בסקרים. לחוש את ה... יש לה את ה... לשים את היד על הדופק של האומה. אגב, יש הרבה אנשים. מה זה כישרון מספר אחד של פוליטיקאי? לשים את היד על הדופק של האומה. זה הכישרון שלהם. לחוש את נשמת האומה. מי שלא חש את נשמת האומה, הוא לא יכול לעבוד בתחום הזה. ואנחנו צריכים להבין שאנחנו... אנחנו גם מושפעים מנשמת האומה, וגם משפיעים על נשמת האומה. קודם כל, תכירו במושג שנקרא נשמת האומה. תכירו בעובדה שזה משפיע עליכם. תכירו בעובדה שאפשר להשפיע עליה. יש אפשרות להשפיע על נשמת האומה. מה פירוש? לחזק את הכוחות החיוביים שבה. אני זוכר ש... לא אספר לכם את כל הסיפור, אבל... יום אחד קרא לי ניר ברקת, היה ראש עיריית ירושלים. הוא אומר לי, אני רוצה שתהיה רב של ירושלים. זה סחטן. אבל יש לי ממך בקשה. יש אחד, קוראים לו ערד. הוא יועץ אסטרטגי שעוזר לי בבחירות וזה, ואני רוצה שהוא ייתן לך ייעוץ מה אתה צריך לומר, מה אתה לא צריך לומר. ואז הוא מוציא לי קלסרים. שעלו לו איזה $1,000,000. הוא מספר לי, זה תחקיר עומק על נשמת תושבי ירושלים. וזה לא המילים שלו, זה המילים שלי, כן? ניתוח גאוני של איזה אחד קורא לו פינקלשטיין מארצות הברית. ניתוח של רמת האוכלוסייה עד רזולוציה מאוד, מאוד נמוכה. ועד תהליכים שעוברים על האוכלוסייה, ומה צריך לעשות כדי להיבחר להיות ראש העיר הבא. כך הוא עבד. והוא כל פעם משתף אותי ומספר לי איך זה עובד, ואיך זה לא עובד, ומה צריך לעשות, ומה אמר לו זה. הוא אומר לי, ואני רוצה שאתה תעבוד גם כן ככה. אמרתי לו, תודה רבה. חזרת לי אחרי שבועיים, אמרתי לו, ויתרתי. ולמה ויתרת? אני לא מוכן למכור את הערכים שלי בשביל זה. אבל דיברתי אז עם עוזי ירד, והוא הסביר לי. הוא אומר, היום הציבור ככה. היום הציבור ככה. אם אתה רוצה להיבחר, אתה צריך לומר ככה, אתה צריך לומר ככה. אני לא, אחי, זה לא מתאים לי, אני לא יכול ככה. זה לא אצלי. אני לא מוכן לספק את המשחק הזה. אבל מה זה המשחק הזה? זה אנשים גאונים שמקבלים $1,000 לשעה. ומה הגאונות שלהם? לשים את היד על הדופק של האומה. זה הגאונות. אם אתם רוצים להרוויח $1,000 לשעה, אז תפתחו את, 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 את הכישרון לראות את זה, לחוש את זה, לדבר לזה, לשנות את זה, לקדם את זה, אפשר גם להוריד את זה.
כשמורידים את זה, זה מוריד גם אותנו. כשמעלה את זה, זה מעלה גם אותנו. אבל זאת תכונה שחייבים להכיר אותה. וכל מערכת בחירות זה הזדמנות להכיר אותה. הזדמנות להכיר מה קורה בנשמת האומה. מרתק, נכון? מרתק או לא? אגב, פעם ישבתי עם המנכ"לים של, הבכירים, לא יודע, המנכ"לים של חברת יוניליבר. אתם יודעים מה זה יוניליבר? יש בעולם מה שנקרא הגלובליזציה. יש נגיד חברת אוסם, כן? חברת אוסם, כולנו מכירים. חברת אוסם התחזקה וזה, קונה עוד כל מיני חברות. הייתה פעם חברה שיצרה גלילים כאלה בנתיבות, ממולאים שוקולד. אוסם ראתה שזה הולך טוב, מה עשתה אוסם? במקום להילחם איתה, קנתה אותה. קנתה עוד חברות. אז שטראוס קנתה את אליט, כן? ועוד כמה חברות אחרות, ואת מטה, ואת ורד הגליל, כן? והם קונים, והם אומרים, אתה תייצר לי פה. ויש חברות עולמיות. יוניליבר זה חברה עולמית, שיש לה בעולם מאות מפעלים, והם מייצרים הרבה דברים. אתם יכולים לראות נפעים, למה אתה כתוב יוניליבר? יש להם איזה סימן כזה, לא משנה. שם קנו, הם קונים המון חברות. ומה זה טוב? מאוד פשוט. הם, נניח, מפעל, פעם היו מייצרים נגיד קפה בצפת, לא מייצרים קפה בצפת. אספר לכם כי זה תחום העסקים איתם, הכשרות. הם הגיעו למסקנה שכל העם צריך קפה. וחברת אליט מצאה את הטעם של הקפה שכולם אוהבים, כן? אז במקום לייצר פה בחודש טון קפה, הם העבירו את המפעל שלהם לברזיל, ומייצרים בחודש 100 טון קפה. בחצי מחיר כמובן. מהקפה שאתם קונים פה, מיוצר שם. אבל החברה, הגאונות של החברה, היא לחפש את הטעם העולמי של הקפה. כשהם קולטים מהטעם העולמי, לוקחים את החברה האחת קטנה שמייצרת טון בחודש, ומייצרים, בוא עכשיו, את תייצרי 100 טון בחודש? וכמובן, המחזור הכספים של החברה מתפתח. עד כאן ברור? כן? יופי. כמובן שיש בהנהלה של החברה הרבה חבר'ה יהודים. טבעי, כן? ויום אחד אני יושב עם אחד, והוא אומר לי, תגיד לי, אנחנו מחפשים את הדבר הבא. מה זה הדבר הבא? מה זה הדבר הבא? מה זה הדבר הבא שהעולם ירצה? אנחנו מוכנים לשלם כל מחיר אם תספר לנו מה זה הדבר הבא. אז סיפר לי אחי, אחי הוא מנכ"ל משרד החקלאות, היה פעם מנכ"ל משרד השיכון, הוא מסתובב ב... במקומות המעניינים. הוא אומר, ידע לך שאחת לכמה זמן ראש הממשלה אוסף את טובי המוחות במדינה ואומר להם, תגידו לי מה זה הדבר הבא. ובלשונו, מהי ההמצאה הבאה שומטת לסת שתפיל את עולם לקרשים? יש שם אנשים, אמרו לי, אנשים הכי חכמים במדינה יושבים שם. והם כל הזמן מנסים להבין את מה? נשמת העולם. כאילו, מה הדבר הבא שהעולם יעמוד עם לסת שמותה מולו? כן? תחוש. סיפר לי פעם חבר, איזה סיפרתי לכם, נפטר עליו השלום. אחד האנשים שפשוט פתח לי עיניים. סיפור מרתק, מרתק, פשוט מרתק. גאון, הגיע אליי, אני זוכר,
יהודי בן 80, הזמין פגישה לשבע דקות. ככה. אף פעם לא זוכר שמישהו הזמין פגישה לשבע דקות. חמש, עשר, שבע, אף פעם לא. נכנס אליי למשרד, מוציא פתקה, אומר לי, אני רוצה לדבר איתך שבע דקות. דקה וחצי על זה, דקה על זה, שתי דקות על זה, אם אתה יכול להאריך את השיחה על חשבונך, מה שאתה רוצה, אבל מבחינתי שבע דקות. ואז הוא מציג את עצמו בדקה הראשונה, הוא אומר, תקשיב, עליתי לארץ לפני שנתיים, עבדתי בארצות הברית בחברת IBM, IBM הייתה פעם חברת המייקרוסופט של ימינו, אני יודע, או הפייסבוק של ימינו, כאילו הייתה חברה מובילה. התפקיד שלי בחברה, זה מה שאמרנו קודם, זה למצוא את הדבר הבא. זאת אומרת, יש צוות מהנדסים, יש צוות מפתחים, ויש מפעלי ייצור. כל אחד מבין שהמפעלי ייצור זה השלב האחרון. יש את המפתחים של לפני כן, ואת הטסט שעושים. אבל מה המפתחים יפתחו? לאיזה כיוון הם צריכים לפתח? אתה משקיע מיליארד דולר במוצר חדש. מי אמר שהעולם ירצה את זה בכלל? אולי השקעת במוצר שהציבור לא רוצה. אמר לי פעם הטכנולוג של ורד הגליל, אנחנו מייצרים כל שנה, שנתיים מוצר חדש, אחד מתוך 10 תופס, 9, ייצרנו, השקענו, פיתחנו, שיווקנו, השקענו מיליון דולר, אף אחד לא רוצה אותו. אבל לא שווה את ההשקעה, מורדים אותו מהמדף. אבל אחד תפס, הוא מכסה את כולם. ייצרת במבה, היא תפסה, היא הרימה את אוסן. ייצרת פה בפרד הגליל, מוצר שנקרא אוקיי, הוא תפס, הוא מפרנס כל המפעל. כן? אז מה ב-IBM הדבר הבא? הוא אומר, זה היה התפקיד שלי. לחשב מהו הדבר הבא. הוא אומר, והיה לנו צוות של אנשים, שזו הייתה העבודה שלהם, להשקיע, לחשוב, 5 שנים קדימה. והיה לנו בארצות הברית, מילואים, להבין, היינו באים לבית הלבן, הנשיא קורא לנו, עוד כמה אנשים, מכל מיני חברות גדולות בארצות הברית, שהתפקיד שלהם היה תפקיד מקביל לשלי, והיה אומר לנו, לאיפה העולם הולך? מה העולם חושב? אומר, ופעם אחת, הוזמנתי אליו, יחד עם החבורת יועצים, לקראת מפגש שהיה לו עם ביבי, לנשיא האמריקאי. הוא היה אומר לנו, מה ביבי רוצה בפגישה? מה הוא יגיד? מה אני אגיד לו? לאן הוא חותר? לאיפה ישראל מתקדמת? כאילו, יושבים צוות, שמתכננים את העולם. אומר, יום אחד הבנתי, שהאינטרסים שלהם זה לא האינטרסים של העם שלי. באותו יום התפטרתי, עליתי לארץ. ואז הוא הביא לי ספר. הספר הזה נמצא עדיין אצלי בבית. ספר מכונן, מכונן, מכונן. נקרא המלחמה נגד היהודים. למה הוא מכונן? כי הספר הזה כתבה אותו סטודנטית בארצות הברית, כעבודת גמר. שמה הוא הספר הזה? הוא צילום בזמן אמת של המחשבות של היהודים בגרמניה לפני השואה. לא איך שאנחנו מאבדים אותם היום, איך שהם ראו אותם בזמן התרחשות. כאילו, טקסטים שנכתבו בזמן אמת. כן? מה הטקסטים אומרים? אנשים עיוורים. זה לא יאומן. היו כאלה שלא היו עיוורים. אבל אנשים חיו תוך כדי שהדברים מתרחשים, כבר ועידת ואנזה מתקיימת, וכל אחד חי בסרט שלו. האגודה מדברים כמו האגודה, המזרחי כמו המזרחי, הבונד כמו הבונד,
אתה קורא את זה, אתה אומר, איזה אנשים עיוורים? איך הם לא ראו? איזה, איך אתם יכולים טקסטים כאלה? זה לא משנה באיזה שלב, כן? ואתה רואה כמה, יש כאלה שמתפקחים, יש כאלה שעדיין לא מתפקחים. יש שכבר מתפקחים וכבר רואים, וכשלא רוצים לראות. עד שאנשים בסוף אנשים ראו, כל אחד ראה את זה בשלב מאוחר. והוא אומר לי, אני קראתי את הספר הזה, ואמרתי לעצמי, אולי גם אני ככה? אטום למה שקורה במציאות. והגעת למסקנה שזה נכון. אני אטום למה שקורה במציאות. החלטתי לפקוח את העיניים, ולכן עליתי לארץ. הוא אומר לי, אני רוצה את התובנות שלי להעביר לך. וכל זה בשבע דקות. זה לא לקח שבע דקות, לקח יותר קצת. את הספר הזה קראתי. באמת מכונן. הוא עושה אותך קשור לנשמת האומה או לנשמת העולם. אם אתה קשור, אז תבין מה משפיע עליך, ותבין איך אתה יכול להשפיע. ובכל בחירות אנחנו יכולים להיפגש עם הנקודה המרתקת הזאת. זו נקודה מרתקת, מרתקת, בסיסית, מי שלא קולט אותה, הוא אפילו לא חי בסרט. הוא סתם בוהה. מי שקולט אותה, הוא קולט את הדבר הכי, הכי, הכי משמעותי. כי נשמת האומה היא נשמה, זה דבר מאוד קדוש. מאוד קדוש. היא יכולה לעסוק בשטויות, נשמת האומה. היא יכולה לעסוק במשחת שיניים ובביתר ירושלים. ולא יודע, גם שטויות אחרות. בסדר, יש, קליפות לכל דבר. אבל בבסיס שלה היא דבר קדוש. שנשמת האומה. כן, כי זה סבבה כשאתה רוצה לעשות ישיבה עם מישהו, ואתה חושב על איך להגיד מה להגיד, או שאתה רוצה לפתח מצב חדש, אבל איך בבין לבין אתה יכול להרגיש את הדבר הזה? שאלה קשה, שאלה חשובה, זאת אומרת, בסיסית. אבל אני לא יודע אם אני לא יודע אם אני יכול לתת לך תשובה, אני חייב לתת לך תשובה. אני לא יודע אם אני יכול לתת לך, מכיוון שזו תשובה מתפתחת כזאת. כי אני מסתכל על עצמי, אז אני רואה שלקח לי שנים לקלוט אותה. וכל פעם אני קולט עוד רובד בנשמת האומה, וברור לי שעם השנים אני אקלוט עוד רובדים נוספים. כי זה תהליך שאני לומד אותו, ואני מנסה בשיחה הזאת להעביר לכם אותו. אבל אני חושב שזה זה, זה, זה הרבה קשב, והרבה קשב אמיתי. כי אפשר להקשיב לנשמת האומה דרך העיתונים, ואתה לא קולט כלום. ואתה יכול להקשיב לנשמת האומה דרך, וכן לקלוט. זאת אומרת, יש הרבה רעשי רקע שמפריעים. שהם כאילו קצף כזה, ולא תמיד, וזה מחייב לפקוח את העיניים הרוחניות שלנו, כדי לקלוט ולא לזייף. אבל זה התבוננות. קודם כל, אני חושב שאחרי שיעור כזה, שאנחנו מודעים למציאות, אנחנו מתחילים לשים עליה לב. כשאנחנו מתחילים לשים עליה לב, בסוג של ענווה, לא של לעצב אותה בפוטושופ כזה, אלא אמיתי, לראות אותו בלי עיצוב. לראות את המציאות, לקרוא אותה, לראות אותה, הייתי אומר אפילו לכבד אותה, להעריך אותה, להבין איך זה משפיע עלינו, ולנסות להשפיע עליה. החיובי. אבל אני חושב שהתהליך הוא מתחיל מבחינתי זה בשביל להכיר אותה. וההכירות היא הדבר הבסיסי. אם אדם לא מכיר אותה, אז הכל סתם, זה הכל בכאילו. אם מכירים, אז זה מתחיל לעבוד. אני אדבר לאנשים פשוטים.
אנחנו מטבע הדברים חיים, אנחנו בדרך כלל, אנשים במודע. אני אומר, אני חושב שהנטייה הטבעית של כולנו היא להיות שותפים לנשמת האומה. לפעמים אנחנו עושים את זה בצורה שטחית, כלילה, אפילו סוג של מצחיקה. זאת אומרת, אנשים אומרים לך, כולם שותים קוקה קולה, אז גם אתה תשתה. אז דרך הדבר המטופש הזה, אתה מרגיש שייך לציבור, כן? כולם בנק הפועלים, אז מה, אתה לא יודע בנק הפועלים? כאילו, מה? או כולם ביתר, אז מה? תלך גם אתה לביתר, תגיש יחד עם הכלל. כולם צועקים גול, תצעק אתה גול, אתה חלק מנשמת האומה. צעק את הגול, כן? שזה בצד השטחי, שהוא קיים לכולנו, כן? ויש צד הרבה יותר משמעותי. למשל, תופעת העלייה לארץ ישראל, זה נשמת האומה. זה לא ארץ, הרצל ביטא את נשמת האומה. אבל זה האומה, זה משהו שנשמת האומה. היא החליטה, כן? או עם ישראל מתחזק, הוא מתחזק רוחנית. זה נשמת האומה, זה לא פרטי. יש קשוב, יש לא קשוב. אבל זה, הדבר הראשון זה להיות, לחוש את זה. זה דבר שקיים בכולנו. קיים, אין מי מאיתנו, מי החכם ביותר, הפשוט ביותר, שלא מחובר לזה. לא, כמו שאתה אומר את זה, כמה מודעות יש לזה, ולאיזה רובד של מודעות. אם ברמת ביתר ירושלים או ברמה אחרת. אבל אני חושב שהקשב הוא הבסיס, אחר כך לומדים גם איך להשפיע על זה. אני אספר לכם רק איזה נקודה אחת ובזה אני אסיים. מה? איך זה קשור לפסח? זה לגמרי קשור לפסח. אחד הביטויים הגדולים ביותר של נשמת האומה הייתה האשן של המנגלים בי"ד ניסן בפסח. איך ייתכן שעם שלם מקבל החלטה לצאת ממצרים? ועם שלם מקבל החלטה לשחוט את האליל של מצרים, שזה נחשב פעם כדבר הכי מסוכן. הם ישחטו את אהבת מצרים מיניהם ולא יסכלונו. איך כל אחד מתגבר על הפחד שלא יסכלונו, וסוחב את האליל של מצרים, שזה היה גם האליל שלו פעם, ושוחט אותו ועושה אותו על האש. זו תופעה פרט... גם החמישית שנשארו, בסדר? חמישית זה המון, 60 ריבו. 60 ריבו מקבלים החלטה, זו החלטה פרטית, או זו החלטה לאומית שבאה את הביטוי של כל פרט ופרט. אין ספק שזאת החלטה לאומית. נשמת האומה קיבלה החלטה, כן? כל אחד שקשוב אליה, זה החמישית, קיבל את ההחלטה. ארבע חמישיות לא קיבלו את ההחלטה, הפכו להיות לא רלוונטיים כי הם לא מחוברים לנשמת האומה. הנה הסיפור של פסח, הרגל אחת. אלה שעלו לארץ, קשובים לנשמת האומה, עלו לארץ. אלה שעולים לארץ, אנחנו רואים בחוש איך הם מתנתקים מהאומה. תתקום נשמת האומה, מתנתקים מהאומה. שיעור פוליטי, פנימי, נשמתי. אבל זה שיעור שאסור לשכוח אותו לרגע. לא רק בתקופת הבחירות, אלא גם בין בחירות לבחירות. הוא מאוד משמעותי. ההתבוענות הזאת היא מאוד משמעותית. מאוד מאוד משמעותית.
והלוואי ונזכה כולנו באמת לתרום לקידום נשמת האומה. שאלות? יש לך פה את המטוס עכשיו. איך מזהים את הדבר הנכון? ככל שאנחנו יותר מחוברים למשמעת האומה, ואנחנו ענבים. ענבים הם כאילו קשובים באמת ולא מנסים לזייף ולומר דברים שהם... אנחנו יותר קשובים, אנחנו יותר מבינים, כמו שאנחנו מבינים באופן הפרטי שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות מחר ומחרתיים ובעוד שנה ובעוד שנתיים. כך שאנחנו קשובים למשמעת האומה, אנחנו יודעים מה, מה נכון מחר, מחרתיים, עוד שנה ועוד שנתיים. מה? נכון ולא נכון, אבל בסופו של דבר כולנו חושבים לטווח ארוך. כן. כשאדם, כשבחורה מחליטה לבוא למדרשה, אז היא חושבת לטווח ארוך. היא לא מרוויחה מזה כספים, היא לא עושה מזה ביזנס. אין לה איזה רווח חומרי ישיר, אבל יש לה רווח לחיים, שזה טווח מאוד ארוך. אז החלטה ארוכת טווח. השקעה ארוכת טווח, מתוך ראייה, צופה פני עתיד. כל חתונה היא כזאת, כל החלטה לימודים היא כזאת. וגם השקעות כלכליות הן לפעמים הן כאלה. צריך לדעת אגב, זה פעם איזו תובנה שאמר לי פעם, יהודי חכם, חכם מאוד. שחי פה בצפת, נפטר עליו, השלום קראו לו שלמה הופט, היה גאון, חכם. היה לו חנות כלי בית ברחוב ירושלים. זהו. אבל מהחנות כלי בית שלו הוא ניהל את כל העיר. את כל העיר הוא ניהל. לא היה ראש עיר שזז צעד בעיר בלי לשאול אותו. כי אין לו את החוש הזה שאנחנו... והוא היה גם ניהל את כל המועצות הדתיות בכל הארץ, גאון כזה. גאון לא במובן החוכמת, ברור, גם חוכמה הייתה לו, אבל גאון מבחינת ה... אז הוא אמר לי פעם, סיפור מעניין, הוא אומר, דע לך, אני חי כסוחר ברחוב ירושלים. אני אתן לכם דוגמה מהתחום ה... הוא אומר, על כל 5 מסעדות שנפתחות ברחוב ירושלים, 4 נסגרות, 1 מצליחה. את 4 אנשים לא קולעים לטעם של האוכלוסייה, לא קולעים לטעם באיכות הפלאפל, בשלט ששמו בחוץ, או בעובי הסלט שהם קוצצים, בסדר? בכל מיני פרטים, לא קולעים, והם נסגרים בהפסד, ואחד מצליח. זאת אומרת, לדעת לקלוע לנשמת האומה בתחום הפלאפל, זה גם כישרון, וזה כישרון גדול. ויש יועצים שיגידו לך איך תפתח פלאפל שיצליח. או רשת פלאפלים שתצליח. או רשת, לא יודע, המבורגר. הוא סיפר לי, זה משל להבין כמה זה מורכב לנהל עיר. וכמה זה מורכב לקבל החלטות נכונות בתחום הזה. כי הרבה מפספסים, הרבה משקיעים המון כסף, כי הם חושבים שהם מצליחו ולא מצליחים. צריך הרבה קשב, הרבה ענווה והרבה חוכמה. ואפשר. ואני מאחל לכם שתצליחו. ושעם ישראל יצליח בבחירות הקרובות. ושאחריהם. ושאחרי אחריהם. וגם בבחירות שבאמצע הקטנות. שגם בהם נזכה באמת להיות מחוברים לנשמת האומה. ולהשפיע עליה טובה.